זה אולי אחד התרגילים העוצמתיים ביותר שאת תקבלי בסדנה. יש בו את כוחם של המילים, כוחו של הצבע וכוחה של היצירה. כל מה שאת צריכה זה דף, צבעים וכלי כתיבה. תחילה תשימי את יד שמאל במרכז הדף. אחר כך עברי עם 4 צבעים שונים מסביב. כל צבע מסמל מילה אחרת. תוך כדי שאת צובעת תגידי מילה ראשונה סליחה. אחר כך תגידי אני מצטערת. ובסוף תגידי אני אוהבת אותך. תודה. אחר כך תכתבי את 4 המילים האלה. סליחה, אני מצטערת, אני אוהבת אותך, תודה. כשאת מסיימת, שימי במרכז הדף את היד שלך ותרגישי איך הצבעים והמילים עוטפות ונכנסות דרך היד, ממש עוברות לכל הגוף. התרגיל הזה ותרגילים נוספים יהיו בסדנה לאהוב מבפנים. אני מקווה לראות אותך שם. להתראות!